שלום לכם וברוכים הבאים לתוכניתנו שומעים עולם. איתי באולפן נמצא יותם, מה קורה? אהלן, אהלן, מה נשמע דניאל? וואי, את לא מבינה איזה שבוע מטורף עבר עליי, התחיל במסיבת טבע בדרום, נגמר באיזה לילה מהסרטים, איזה בלונדינית והממת עם גוף, לקחנו איזה משהו. יותם, תירגע. אנחנו כאן כמו בכל שבוע לספר לכם מה קורה מחוץ לבועה הקטנה שלנו, להשמיע לכם מוזיקה טובה ואפילו לחלק פרסים שווים במיוחד. אז היום בתוכנית תהיה לנו את הפינה נוסעת הפרסים מסביב לעולם ב-80 שניות, והקווים ייפתחו מיד לאחר השיר, אז תהיו בהאזנה חברים. אני מקווה שהשאלות בפינה היו קלות יותר מבדרך כלל, אפילו חמיצר לא מצליח לפתור את השאלות שאת נותנת. יותם, אני לא חושבת שהבעיה היא בקושי של השאלות, אלא יותר בקושי שלך. תשמעו, אנחנו נסקר עבורכם את כל האירועים הכי חמים שאתם פשוט חייבים ללכת לראות, אלא אם כן זה בחול, ואז את רובכם יכולים לשבת אחר כך מול היוטיוב ולהתבאס שאתם לא עשירים. למה? כי אז הם יכולים להרשות לעצמם לטוס לשם? לא, כי אז הם היו יכולים לקנות אי קטן ולהזכיר את דיוויד גואטה בתור נער המים. צחיק. וכמובן שגם היום בפינת כוכבים עולים נציג לעיתים שכבשו אותנו ושאתם פשוט חייבים לשמוע. טוב, יאללה, נו, תתחילי בתוכנית כבר. כן, נראה לי שבאמת כדאי. אז הנה השיר הראשון שלנו, הם עוד אותו אצלנו בישראל, ועל זה נרחיב בהמשך. יש למה לחכות? איזה להקה, תדעי לך שאני מת על הלהקה הזאת, ואני מקווה שהם לא יבריזו כמו שהם הבריזו לפני 10 שנים. אני גם מקווה, כולנו מקווים. ועכשיו, בלי הקדמות מיותרות, יש לנו מאזין על הקו, מוטי, מה קורה? מה המצב? הכל טוב, מה איתך מוטי? הכל מעולה. מאיפה אתה מתקשר אלינו? אני במשרד, אני חולה על התוכנית שלכם, מאזין לכם קבוע. איזה כיף לשמוע. מוטי, אנחנו מתחילים. שים לב, יש לך 80 שניות לענות נכונה על 10 שאלות לפחות. אתה מוכן? מוכן. יאללה, התחלנו. שאלה ראשונה. מי כתב והלחין את השיר אור הירח? אביב גפן, עברי לידר או צביקה פיק? אביב גפן. יפה. מוטי, שאלה הבאה. מי כתב את השיר הכוכב של מחוז גוש דן? אהוד בנאי, דודו אהרון או יואב יצחק? דודו אהרון. לא, זה היה אהוד בנאי. שאלה הבאה. מהו סגנון המוזיקה של להקת הרד הוט צ'ילי פפרס? יפה, טוב מוטי אתה אש. למה סיד בארט, הסולן הראשון של להקת פינק פלויד, עזב את הלהקה? הוא התאבד? לא, הוא השתמש בסמי הזיות. הלאה, מהו שמה המלא של ריאנה? אני יודע את זה, לא לצחוק עליי, יש לי אחות קטנה, רובין ריאנה פנטי. טוב, יפה. אני יודע את הדברים האלה. תגיד לי, דייר סטרייט, היא להקה בריטית, קנדית או ישראלית? קנדית. לא נכון, היא בריטית. איך קוראים לשיר של מייקל ג'קסון שבקליפ שלו מופיעים זומבים? ביטט או טרילר? זה היה באח הגדול, ביטט. לא, טרילר. מוטי אל יאוש, באיזה עשור התפרסמה מדונה? שנות ה-80. טוב אתה. ואירו סמית, ביצעו שיר נושא לסרט? ארמגדון. תשובה מדויקת. שאלה הבאה, איזה שיר מבצע גידי גוב? אהבה ממבט ראשון, אני שוב מתאהב או אהבת נעוריי? אהבה ממבט ראשון. לא, זה כולם יודעים, נו באמת. אני שוב מתאהב זה היה.
שאלה הבאה. מי ביצע את השיר הכל מבינה? אין לי מושג. אלה היו פורטרט. תגיד, מילחין וביצע את השיר משהו חדש מתחיל? דני רובס? נכון מאוד. שאלה הבאה. להקת הביטלס זכתה להצלחה רבה בשנות ה... ב-60? אך, ה-60 זה כתובות. 60 זה הלאה. חבל הזמן, איזה שנים אלה היו. מה שמה של הלהקה ששרה הוטל קליפורניה? דייר סטרייטס. לא, דה איגלס. שאלה הבאה, מוטי. תהיה איתנו. מי כתב והלחין את השיר אהבה הישנה? שלמה ארצי. נכון. באיזה סרט שיחק אריק איינשטיין? בציצים. יו, איך אני מתה על הסרט הזה, יפה, תשובה נכונה. מי כתב והלחין את השיר מה שיותר עמוק יותר כחול? גידי גוב. מוטי, מה קורה לך? זה היה שלום חנוך. יאללה, שאלה אחרונה. אם אתה עונה נכון, יש לך 10 תשובות נכונות ואתה זוכה בפרס. תהיה מרוכז. יאללה, מוטי. איזה להקה ביצע את השיר שלח לי מלאך? משינה. כן! מוטי, כל הכבוד, היית מעולה ואתה זוכה בפרס, תיסע מעל שמי הארץ. יואו, אני מת, איזה כיף. אני יכול לקבל את זה גם לאחותי? לא, אל תהיה גרידי, קיבלת תיסע. כן, יאללה, מוטי, לך הביתה. יאללה, ביי. תודה רבה, תודה רבה. ביי. Ricochet, you take your aim.